שלום וערב טוב לצופים ולשותפים של דמוקרט TV, אני אמילי אמרוסי, השבוע איתכם בעוד פרק בתוכנית היהדות שלי, ואנחנו עוסקים מדי שבוע בסוגיה שונה, אנחנו מדברים עם מוגי דעות, דמויות שונות מהעולם היהודי, הישראלי, והפעם אנחנו בערב חג הפסח, חג החירות. אנחנו בחרנו לקחת את המושג חירות ולראות פנים שונות שלו, סיפורים מסוגים שונים שמדברים על מהי חירות, ולפעמים מתח בין חירות, בין היות האדם דתי לבין מושג החירות. פרשנויות שונות ומגוונות, יהיו כאן אנשים מרתקים. לאה גולדברגר תהיה כאן, היא פעילה חברתית ואימא, קיבלה החלטה מאוד קשה לפני פחות מחודשיים, היא בעצם שחררה את בנה שסבל ממחלה קשה אל מותו. היא תהיה כאן איתנו, ואנחנו מודים לה על כך שתרחה להגיע לאולפן. לאחר מכן יהיה כאן חגי אוזן, איש מתחום המוזיקה, עיתונאי, מפיק, הוא מייצג אומנים. הוא ידבר איתנו על החירות של המוזיקה המזרחית. לטענתו היא החופשית ביותר מבין הסגנונות המוזיקליים, וזה אחרי הרבה שנים שהיא הייתה בתוך מין מכלאות כאלה, בתוך גדעות. נדבר גם על חירות בקבלה, עם שני חוקרי קבלה מעניינים מאוד, יהיו כאן דוקטור יועד קדרי וגם דוקטור רועי הורן, שני חוקרי קבלה, שדברו איתנו על איך הקבלה מתייחסת למושג החירות. ולסיום יהיה כאן הרב רפי פוירשטיין, הוא ידבר איתנו על חירות מסוג אחר, זוגיות לאנשים עם מוגבלויות. גם מתוך הניסיון האישי והמשפחתי שלו, של בנו, וגם על סוגיות החירות באופן כללי. הוא גם אדם, איש ציבור, יושב ראש עמית של ארגון רבני צוהר. בקיצור, תוכנית מעניינת מאוד הולכת להיות לנו. אנחנו יכולים לפרק את העניין הזה של חירות עד הקצה. בואו נצא לדרך. עכשיו נמצאת איתי לאה גולדברגר, בראש ובראשונה אימא. אני רוצה לקרוא לכם את הטקסט שהיא בחרה לשים במודעת האבל של בנה, שנפטר בגיל 22 לאחר שסבל ממחלה קשה. בצער רב, בהקלה מבורכת ובאמונה רבה, אנו מודיעות על פטירתו של בני ואחינו יונתן. לאה היא גם מנהלת קשרי הקהילה בעמותת עמדה, סיוע למשפחות חולי אלצהיימר ודמנציה, וגם יושבת ראש הנהגת הורים במרכז למשפחה במודיעין ופעילה חברתית. אבל לפני הכל היא אימא, לאה גולדברגר, שלום. שלום. יונתן נולד לפני 22 שנים. נכון. סבל ממה? הוא בעקבות הידבקות בווירוס CMV בהיריון, הוא נולד עם שיתוק מוחין ופיגור עמוק, עיוורון ועוד כל מיני הבחנות שאספנו לאורך הדרך. ורוב חייו הוא היה בעצם במצב סיעודי. באשפוזים חוזרים ובניתוחים קשים. נכון, נכון. ואנחנו בחרנו להביא אותך לכאן בערב חג החירות, כי בחירות שלך יש משהו מאוד מאוד מיוחד. את כותבת, ערב לפני מותו, כותבת לחברי הפייסבוק שלך, שאת מבקשת לשחרר את הבן שלך אל מותו. נכון. הרצון לשחרר היה קיים שם הרבה מאוד שנים. כי כמו שאמרת, היו הרבה מאוד אשפוזים קשים, הנשמות. ליוויתי אותו בהרבה מצבים של סבל, אוקיי? לראות את הילד שלי לא נושם, מחפש את הנשימה, ולא משנה איך עוזרים, תרופות כאלה, מסכות כאלה, הנשמות כאלה, זה מאוד מאוד כואב לראות. וזה משהו שחוויתי עשרות פעמים, אם לא יותר. והרצון הזה שהסבל ייפסק ושהוא ישתחרר, הוא ישתחרר מהקשיים האלה, היה שם הרבה מאוד שנים. וגם לאשפוז האחרון, לפני חודשיים, הגעתי עם אותו רצון, לא לראות אותו עוד אשפוז, לא נושם, מתייסר, כולו ככה חיוור ומחפש אוויר. ישבתי איתו כל הזמן, והוא לא נושם, ואני לא נושמת ביחד איתו. ועם כל האהבה שלי, האהבה עצומה לילד, זה לא משהו שאפשר לשבת לידו ולהגיד, אוקיי, בוא נמשיך איזה. בוא נחווה את זה עוד פעם ועוד פעם. זה חתיכת דבר לבצע כזה שחרור. הוא גם נעשה באופן שבו כל הקהילה של החברים שלך נוכחים יחד איתך ומתפללים יחד איתך למותו. נכון, זאת הייתה הפעם הראשונה בעצם שהוצאתי את הרצון הזה החוץ. זה לא הפעם השנה שאמרתי אותו, אבל הפעם הראשונה ש
הקריאה שלי כבר הייתה קריאה הרבה יותר מוחצנת, כי עד אז הדיבור על זה היה בבית, הבנות שלי, גם הם שחררו ככה, לחשו על אוזנו, שהן משחררות מאשפוז לאשפוז. הדיבור הזה היה נמצא הרבה מאוד שנים ככה במעגל הכי קרוב ליונתן. ובאשפוז הזה, וזה כנראה איזושהי נקודת שבירה שלי אחרי הרבה מאוד אשפוזים, שאני אמרתי, אוקיי, התפילה שלי לבד לא מספיקה, הבקשה שלי לבד לא מספיקה, אז אולי נעשה איזה אאוטסורסינג של הדבר הזה. ואני אספר לכולם כמה... רואים כאן אותך ליד המצבה שלך, ליד המצבה של יונתן, והנה בבית החולים בימים האחרונים, לחייו של בנך האהוב. המילים שבחרת לשים על מודעת האבל ובהודעה ששלחת לחברים הם בצער עמוק ובהקלה גדולה. נכון. אז יש חירות בשלב הזה שבו את כבר לא אימא של ילד שמאושפז וסובל כל הזמן? אז החירות היא פחות שלי. זאת אומרת, גם ההקלה באותה מודעה לא הייתה להגיד, אוקיי, הנה, נפטרתי מהעול הזה. ההקלה הייתה ההקלה שלו, לא לראות אותו סובל שוב ושוב 22 שנה. אני רציתי את ההקלה הזאת בשבילו, כדי שהגוף שלו והנשמה שלו לא תמשיך להתייסר ככה שוב ושוב. כל עוד הנשמה שלו בחרה... את נמצאת בשכול עמוק וב... נכון. אבל כמובן בלתי נסבל, כי נכון. את איבדת בן. נכון. המטרה הייתה שהוא ימצא את מקומו וינוח על מקומו בשלום. וזה גם חלק מהפסוק ששמנו על המצבה. חיפשתי את ההקלה בשבילו, כדי שהוא, כל פעם שיצאנו מאשפוז, אז אמרתי לו, אני נורא שמחה שהחלמת, אבל זה אומר שיהיה לפחות עוד אחד. זאת אומרת, היה ברור שמחכה לנו עוד אשפוז ועוד איזושהי סיטואציה כזאת שהיא מאוד קשה. אז את ההקלה, את התפילה שלי, לא הייתה בשבילי. כל עוד הוא חי, אני איתו ומחזיקה לו את היד ונמצאת איתו כמה שרק אפשר. המטרה הייתה שתבוא הקלה על נשמתו, וכשזה נגמר, זאת ההקלה שהרגשתי, לא על עצמי. ועכשיו אני יודעת גם להגיד ביום שאחרי שאני לא בהקלה. כן, אני באבל ובאובדן. כן, את כותבת בעמוד הפייסבוק שלך עד כמה את רוצה לבחור שוב בשערו ולהרגיש את נכון. המגע של האור שלו וללטף. אז למי שחושד שההקלה שם הייתה בשבילי, לא, הגעגוע הוא קשה מנסו. אבל יש בזה נחמה שאני יודעת שההקלה אצלו. כן, חייו היו רצופי סבל. אז הוא נמצא במקום טוב יותר, רגוע יותר, שקל יותר לחשוב עליו ככה עכשיו, את יודעת, נמצא... נשמה שהיא חופשייה ומשוחררת מהתלאות האלה, ואני... את יודעת, תדמה לי שאת אומרת בכל דברים שהרבה משפחות שמתמודדות עם אשפוזים קשים, או בן משפחה שסובל מאוד, חושבות, אבל לא אומרות. את בעצם יוצאת ואומרת את זה החוץ על העולם. איזה תגובות את מקבלת? היום יותר טוב מפעם. זאת אומרת, כשהתחלתי לבטא את הדברים האלה, ולקח לי זמן לבטא את זה בכל, כי זה לכאורה משפט היום ונורא, כאילו בשבילי כאימא לרצות שהבן שלי ימות, או לחשוב שזה עדיף לו. אז בהתחלה בחרתי מי ישמע את המשפטים האלה, מי הרגשתי בטוח מספיק כדי להגיד משפט כזה. היו גם מצבים שחטאתי, ולא חטאתי, חטאו לי יותר, ונתקלתי בשיפוטיות, של באמת, כאילו, למה אני חושבת את זה, למה אני מאחלת את זה, והקדוש ברוך הוא שם אותו פה במטרה מסוימת, ואני צריכה לחבק את זה, לא משנה באיזה סיטואציה זה יקרה. אז חוויתי בשנים הראשונות כשדיברתי את זה במעגלים יחסית פרטיים, חוויתי מזה ומזה. אני חושבת שלאורך השנים, גם ככל שכתבתי יותר בפייסבוק, ואנשים חוו איתי את האשפוזים ואת האיסורים האלה של חודש שלם באשפוז, שפעם הוא כמעט מת ואז בבוקר הוא מתאושש, ושוב פעם הוא כמעט מת ובבוקר הוא מתאושש, אנשים שחוו את זה איתי לאורך זמן, אני חושבת שכשכתבתי את הפוסט ההוא, הבינו כן, לגמרי. תיאור של העיניים שנפערות מכאב, מדברת. והפה שמבקש חמצן, והלא שכבר פצוע מרוב צינור הנשמה שנדחף שוב ושוב. נכון. אז אני חושבת שמי שהיה איתי בתוך כל הקונטקסט, הבין על מה אני מדברת, ויכל גם להיות איתי בתוך זה. אנשים שלא רצו להכיר. בעצם מגייסת את השפה הדתית לבקשה הזאת לשחרורו, כי את מבקשת
אנא התפללו בשביל יונתן בן לאה. אנחנו רגילים להתפלל כל הזמן בשביל X בן Y לרפואה שלמה ולחיים. ופתאום את מבקשת, התפללו איתי, תבקשו מהשמיים את הישועה הזאת בשבילו, את החירות הזאת בשבילו. נכון. הרבה שנים התמודדתי עם מה לבקש עליו. האם כשאני מדליקה נרות ואני מתפללת עליו, על הבנות, האם להתפלל לרפואה? והיו שנים שזה אימת אותי מאוד. כי אמרתי, לא תהיה פה רפואה. מה רפואה? ואז היו כמה שנים ששיניתי את זה והתפללתי לישועה. מה שלא יש, תבוא ישועה. ובשנתיים האחרונות, אני חושבת, חזרתי לבקש על רפואה, ואמרתי, יהיה פה ריפוי. כן. ייראה כך, ייראה אחרת, אבל אני מתפללת לריפוי. מבחינתי, ריפוי יכול להיות גם בצורה של מוות. זאת אומרת, היה פה איזשהו משבר ואיזשהו קושי, והגיע ריפוי. זה נכון שזה לא דבר טריוויאלי לבקש על אחרים. בדרך כלל כשאנשים, כשהוא היה מושפז, אז מיד הייתי מקבלת וואטסאפים, מה השם, נתפלל לרפואתו, ולא תיקנתי. אמרתי שכולם התפללו לרפואתו, זה בסדר. אבל כן, עת לעשות, והרגשתי שהתפילה צריכה להיות יותר מדויקת, ולא אישי ברכה כללית לרפואה. תוך יממה מהבקשה הזאת, תצטרפו אליי לתפילה למותו של בני, בתוך יממה הוא מחזיר את נשמתו לבורא. נכון, נכון. באותו ערב כבר הייתה איזו תחושה, לי הייתה תחושה שאנחנו הולכים לשם, וביקשתי מהבנות לעשות זום ביחד. אחת הייתה בצבא, אחת הייתה בבית, אני הייתי איתו בבית חולים, ועשינו זום משותף, שהם גם יראו אותו. אמרתי, אני לא יודעת איך ייראה היום שאחרי, בוא הערב נהיה ביחד. ודיברנו וצחקנו, וככה היה איזשהו זום משפחתי משותף. עשיתי ככה צילום מסך כדי לשמור את הרגע הזה של כל הילדים שלי חיים באותו פריים. ובבוקר שאחרי, בשבע בבוקר, כבר התחילה הידרדרות, ותוך שש שעות נגמר. וואו, תשמעי, כשאני קראתי את הפוסט שלך שמבקש להתפלל למותו של בנך, אני פשוט ישבתי, התפללתי ובכיתי, לא קרה לי דבר כזה שאני, בעצם זאת בקשה שאף פעם לא ראינו, אבל אף פעם לא קרה לי שכל כך ריגש אותי לעומק פוסט בפייסבוק. אמרתי, אולי בשביל זה בא הפייסבוק לעולם, בשביל האימא הזאת שרוצה להקל על הבן שלה ומבקשת את העזרה של השמיים ושל המתפללים האחרים, וזה המתת חסד בשפה הדתית, זה היה פשוט לעשות איתו חסד. נכון. לאה, אני מרגישה שאת שליחה גדולה למשפחות אחרות שנמצאות במצבים כאלה, ויש ביניהם קולות שמתנגשים על החיים ועל המוות ועל הרפואה והריפוי ועל התפילה לזה ותפילה לזה, ויש הרבה כוח במה שאת אומרת והרבה אומץ. אז משפט סיכום שלך? אם יש משהו באמת שיכול לתת כוח לאחרים, בין אם זה עדיין בהתמודדות ובין אם זה אחרי, אני שמחה שהקול שלי נותן את הכוח הזה. אני יודעת שאני חיפשתי את הקול הזה, ואני יודעת כמה הוא היה מחזק אותי, אם היה איזה הדהוד לאותם מחשבות שקשה להגיד, ולפעמים מדברים רק בני זוג. צריך את מגוון הקולות שקיימים בהתמודדויות שלנו, ואני שמחה שנכון להיום יש לי את הכוח להיות חלק מהקולות האלה. כן, נאחל לך מהיום שמחה וחירות מהצד החיובי של החירות, ורק אושר. תודה רבה, לאה גולדברגר. תודה רבה. תודה. חג שמח.